רז היקר, מזל טוב לרגל יום אותך, אושר, נחת והרבה שמחות, תמשיך להיות האבא, הבעל והבן האהוב. רז, מזל טוב והרבה שמחה, אושר, תמשיך להיות לרז, מזל טוב ליום הולדתך 30, שיהיו לך חיים מלאים באושר, הצלחה, בריאות טובה, הגשמה עצמית, שתמשיך להיות מי שאתה ואף יותר, אוהבים אותך מכל משפחת לב. מזל טוב רז, יח, המון מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר ואושר, נחת מהאישה, נחת מהילדים, ובעזרת השם, שנה הבאה אליפות ירוקה, נשיקות. היי רז, ביקשו ממני לברך, אז כמובן שהסכמתי, ואפילו יותר מהסכמתי, רציתי. הייתה לי הזכות ללוות אותך שנה קצרה, אבל צפופה ואיכותית, שאני חייב להגיד שזאת זכות גדולה עבורי. אני מקווה שגם אתה הפקת מזה את המשמעויות ואת התובנות, אבל אני קיבלתי ממנה המון. גם למדתי להכיר אותך, גם את הדור שלך, וגם את החשיבה היצירתית, השונה, הפתוחה. והיה לי שנה מרתקת, זה מכלול. מאחל לך עוד המון שנים של אושר, בריאות טובה, עם הילדים ועם יראת ועם כל המשפחה המורחבת, הצלחות, ואמן שכל מה שתבקש יתגשם. אני תמיד, תמיד, תמיד פה בשבילך, ויאללה, על השולחן לרקוד. מזל טוב. רז, גיסי היקר, מאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת ה-30 שלך. תמשיך להיות הגיס הכי תותח בעולם, תמיד עוזר, תמיד שמח, תמיד עם חיוך על הפנים, תמיד מכניס אנרגיות טובות ומצב רוח טוב למשפחה, ותמיד שם כשצריך עזרה או כל דבר. אוהבים אותך המון. לרז אחי היקר, הבכור, מזל טוב, מלא מזל טוב, שתזכה לשמחה, לאושר, לנחת, לעוד ילדים, לנחת מהילדים, שתהיה לך הצלחה בכל מה שתעשה, אמן, בריאות, אמן, שמחה, אמן, שתמיד תחייך, אמן, וזהו, מזל טוב. מזל טוב ליום הולדתך, גם משנה קידומת, ברכה והצלחה, כל משאלות לבך יתגשמו לטובה. מזל שהגעתם לפה, זכינו בשכנים טובים ומדהימים, וכיף לנו מאוד שאתם קרובים אלינו, ברכה והצלחה, המון מזל טוב. רז היקר, איזה יופי לתת לך ברכה ליום ההולדת. אתה מאז ומתמיד היית בחור מדהים, מיוחד, מלא רז, מלא אור, מלא שמחה. אני כל כך שמח שיש לך את יראת, שדואגת לך, אוהבת אותך, מגיע לך. אתה מאז ומתמיד היית בחור שכיף לפגוש אותו תמיד, וכיף לדעת שיצא מתחת ידינו בישיבה, בחור כזה מצליח וטוב ומתוק. בעזרת השם יהיה לך מזל טוב וברכות נעימות לכל החיים, ותזכה לראות צאצאים בנים ובני בנים עוסקים בתורה והמצוות. מזל טוב. אמן. רז היקר, מזל טוב ליום הולדת 30, בריאות, אושר ואושר, אוהב אותך אח שלי, מזל טוב. לרז האח הבכור שלנו, והיקר והקסום כולם. רצינו לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך 30. שתזכה לאושר, בריאות, שמחה, הצלחה בהכל, המון המון ילדים קטנים וחמודים כמו הילדים שלך. שיהיה לך נחת מכל הסובבים אותך. ובעיקר מהילדים שלך והמשפחה שלך. שכל בוא נראה לי כבר בריאות, אבל באמת זה ממש ממש חשוב. בריאות הנפש והגוף, שתיהם כאחד. ופרנסה טובה, והצלחה בכל מה שתעשה. וכל חלומותיך יתגשמו. אמן. ומזל טוב. לרז היקר! לרז היקר! מזל טוב, בריאות, שמחה. אוהבים אותך. המון מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. רז היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-30. אנחנו חוגגים איתך רז את הגיל שבו האישיות המיוחדת שלך כבר ניכרת בכל תחום, בנתינה, בטוב הלב, ביצירתיות, ובעיקר באהבה שאתה מרעיף על המשפחה שלך. אנחנו מלאי הערכה לאבא שאתה, לבן הזוג המפנק
ולבן אדם שפשוט כיף להיות לידו. מאחלים לך רז בריאות, שמחה והמשך דרך מהירה ומלאת חסד כמוך. תמיד איתך באהבה. יוכי ופנינה. רז, מזל טוב ליום ההולדת, כל טוב ואושר רב, ימים טובים, ושיהיה לך כל טוב וכל מי שרוצה בך יתמלאו. רזקו, היקר והאהוב שלנו, המון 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 מזל טוב. אוהבים אותך, הכי בעולם. גאים בך ולומדים ממך המון על חריצות, על ענווה, על שמחה, על חברות אמיתית. מאחלים לך יחד עם רטוש המהממת והחבורה המתוקה שלכם את כל הטוב שבעולם, מתוך שמחה, בריאות ונחת. אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב! מזל טוב! 120. תהיו בריאים. רז היקר, שתזכה להגיע לגיל 30 כילד בן 3, תזכה להגיע לגיל 130 כילד בן 2. תזכה להיות שמח ומאושר ולעשות שטויות ובלגנים כל החיים, ולזכור תמיד שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ולאהוב את המשפחה ואת כל הילדים. אוהבים אותך ומזל טוב ענקי, שתמשיך לחייך תמיד. מאחלת לך קודם כל לפני הכל בריאות, אושר, נחת, הצלחה עם מירת ועם הילדים המקסימים שלכם, כן ירבו. תמשיך לעשות חיל, וזהו, אוהבים אותך. רז היקר, המון מזל טוב, יום הולדת 30, אחי. הספקת הרבה על גיל 30, כל הכבוד, אחי, חייב להגיד. בעזרת השם שיהיה לך שפע, ברכה והצלחה בכל מכל כל. הכי חשוב, זמן למשפחה. מי כמוני יודע כמה אתה סובל וכמה אין לך זמן. בעזרת השם, אחי, שזה ישתנה. תמשיך להיות מי שאתה, אוהב אותך, בן אדם. מזל טוב. מזל טוב, רז. שתחיה עד גיל 120 שנה. שיהיה לך בריאות, פרנסה. שכל המשפחה שלך תהיה בריאה. שאתה תהיה בריא. ומאחלת לך שכל השנים תצמח. מתמרי. שלום רז, אני מאחלת לך מזל טוב, שיהיה לך שנה חדשה של עוד שנה בחיים כיפית ושמחה, שהילדים שלך גפן, ארבל ויפתח יעשו לך הרבה כיף ומזל טוב. אוליבר, תגיד מזל טוב לרז. מזל טוב אח שלי עד 120, אושר, בריאות, שפע. אוהב אותך המון, אחי. מזל טוב, יום הולדת שמח, לאחיין האהוב עליי. איזה כיף שאתה כבר בן 30, ואני רואה איך אתה צומח ופורח, ויש לך משפחה יפה ונפלאה ומצחיקה ומהממת. אז אני מאחלת לך שכל הטוב הזה יישמר בדיוק כפי שהוא, ושתדע ליהנות מהחיים עוד ועוד ועוד, ולמצוא את הטוב. רז היקר והאהוב, מזל טוב לגיל 30, איך כבר מאמין שאתה בן 30? לפני יומיים היית אצלי בכיתה י"ב, יושב לידי ולומד יפה. וואי וואי וואי, ברוך השם, זכות גדולה להגיע לגיל 30, זכות גדולה להיות כבר אבא ל3 ילדים, זכות גדולה להיות נשוי לאישה שכל כך אוהבת אותך ומכינה לך כזאת יום הולדת. מאחל לך עוד הרבה שנים טובות, להמשיך לסייע להורים, כמו שאתה תמיד יודע, בכיבוד הורים, ולהמשיך להיות בעל כזה טוב ואבא כזה טוב, ושתמיד תזכה להיות שמח ומאושר עם כל המשפחה לאורך ימים ושנים. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך, מזל טוב. לרז, הבן דוד האהוב שלנו, מאחלים לך המון מזל טוב עד 120, שתזכה להמון חוויות עם מירת והילדים, שנצבור המון חוויות גם מהילדים שלכם ושלנו, שתצליח בכל מה שתעשה בחיים, והמון המון מזל טוב, אוהבים המון. יום הולדת שמח. לרז אח שלי הגדול והיקר, המון מזל טוב יום הולדת 30, שיהיה לך המון אושר ובריאות, תצליח בכל מה שתעשה, שיהיה לך נחת מגפן, ארבל ויפתח, אח ואוהב ישי, ואל תשכח מלמד אותך מה שאתה יודע, כן? רז היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך 30, שתמשיך להיות כזה תותח כמו שאתה, שתישאר רגוע בכדורסל, ושתמיד תחייך ותשמח עם כל הילדים המקסימים ועם מירת. המון מזל טוב ורק בריאות. היום יום הולדת לאבא, אנחנו אוהבים אותך.
רוצה שיהיה לך מלא מתנות ומזל טוב. עשה זאת. נשי? קוץ. רז היקר והאלוף, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב. תמשיך להיות כל כך מסור לבית, למשפחה, לעירת, עם כל אני מאוד מאוד מעריך את זה שאתה עובד כל כך קשה, וזה שאתה גם עוזר כל כך הרבה בבית ובבישולים. אז ממש ממש כל הכבוד על כל מה שאתה עושה. תמשיך להיות ככה, כזה מסור, אחראי. זה זיווג טוב לעירת, אתם באמת כאלה מתאימים. אז יופי, המון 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 מזל טוב. ובעזרת השם, אני מאחל לך שאתה תכבוש את כל הפסגות שאתה רוצה להגיע אליהם. אני גם בטוח שתגיע אליהם, לדירה וכל מה שאתה רוצה. והכל באמת יהיה בסדר ובעיתו ובזמנו. וזהו, אוהבים מאוד, והמון המון מזל. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, החדש לחידוש, ואדליק לך מבט.